שלום לכולם, היום אנחנו נציג בעצם יש לנו כמה סוגים של דיזל. סוג הראשון שהוא דיזל מהנפט, זה מה שאנחנו כולנו יודעים, מסתמכים עליו ממאות שנים, הוא מגיע מנפט גולמי, הוא אמין ביותר, אך הוא לא מתחדש באופן בסיסי. סוג שני זה דיזל סינתטי, הוא נקי כימית, כמעט אפס גופרית, אך הייצור שלו דורש אנרגיה עצומה. סוג שלישי הוא Hydroprocessed Renewable Diesel HVO, הוא מייצר אלקנים זהים כימית לדיזל מנפט, מה שמעניק לו תכונות זרימה טובות, אך הוא דורש ציוד ממש יקר. ולבסוף זה ביודיזל. ביודיזל מיוצר ממקורות מתחדשים כמו שמנים צמחיים, דרך תגובה עם מתנול, הוא מתפרק ביולוגית, תואם למנוע דיזל קיימים. אנחנו בעיקר מתמקדים בביודיזל פיים, שזה fatty acid methyl esters, המיוצר אנזימטי. אז איך ביודיזל מיוצר? ובואו נסתכל על הכימיה שלו. התגובה הכימית היא טרנס-אסטריפיקציה לייצור הביודיזל. בעצם אנחנו מתחילים עם מולקולת טריגליסריד שהשמן הצמחי, מגיבים אותם 3 מולקולות של מתנול וקטליזטור שלנו, מייצרים 3 מולקולות של הפיים הביודיזל שלנו ומולקולת גליסרול 1. בעצם יש לנו כמה דרכים לעשות קטליזה לריאקציה שלנו, או קטליזה בסיסית שהיא המהירה ביותר כשעה, אבל תוצר הגליסרול מזוהם בסבון ודורש טיהור יקר. שיטה שנייה זה קטליזה חומצית, היא מתמודדת טוב יותר עם חומרי הגלם, אך היא איטית ויקרה יותר. ושיטה שלישית היא קטליזה אנזימטית עם ליפז, וזו ההצעה שלנו, יכולה לפעול מתחת ל-70 סלסיוס, היא מתמודדת עם עצבות גבוהות יותר, הגליסרול המיוצר הוא נקי ויכול להימכר בדרגה פרמצבטית, והמוצר הסופי שלנו הוא נקי. אז בואו נסתכל מקרוב על אופן שבו התגובה שלנו מתקיימת. אז התגובה, כמו שאנחנו ראינו, שהיא לא מתרחשת בשלב אחד, אך מדובר בשלושה שלבים של תגובות הפיכות רציפות, כאשר כל שלב מייצר לי מולקולת פיים ביודיזל 1 ותוצר לוואי שהוא גליסרול. וכאן מתחילה את הבעיה ההנדסית. גליסרול הוא אינו תוצר שהוא תוצר לוואי שהוא יושב בשקט, אלא ההתנהגות הפיזית והכימית שלו פוגעת בתהליך. הוא מצפה את הביוריאקטור, חוסם מעבר מסה, מה שבסופו של דבר מגביל את המרת הפיים, הביודיזל שלי, ואז זה האתגר ההנדסי המרכזי שלנו. אז לפני שנעמיק בבעיות התעשייתיות, עלינו להבין מדוע אנחנו משתמשים בליבז שהוא מקווה ולא בליבז חופשי בתוך תמיסה. אז ההבדל המרכזי פה הוא שליבז חופשי הוא חד פעמי, ברגע שהתגובה הסתיימה לא ניתן לשחזר אותו, אך ליבז מקווה ניתן לשימוש חוזר למאות ואלפי שעות, אז ההפרדה בליבז מקווה היא טריוויאלית, בעוד שבליבז חופשי לא. גם את העלות של ליבז חופשי היא לכל הצבעה, ליבז מקווה לא. עכשיו בואו נסתכל על המציאות התעשייתית הנוכחית ומדוע הטכנולוגיה עדיין לא הגיעה לשם לגמרי. ואז כמו שאנחנו יכולים לראות פה אילו תוצאות של כל מיני מפעלים שמייצרים דיזלים וביודיזלים בעולם, בקפציטי גם מאוד גבוהה, 20 טונים ל-1000 טונים לעיר ו10,000 טונים לעיר, ואנחנו יכולים לראות פה שהביודיזל האנזימטי הוא עדיין מהווה פחות מ1% מייצור הביודיזל העולמי. זאת אומרת שהקטליזה הכימית הבסיסית שולטת לחלוטין, והפער הוא כלכלה ויציבות האנזים, וזה בדיוק מה שאנחנו עובדים לסגור. בעצם הסתברות הפיצרול היא מחזור מחזק עצמי, הסטכיומטריה בלתי נמנעת. כל מול של טריגליצרואיד שמומר מייצר בדיוק מול אחד של גליצרול, כלומר אין קיצור כימי. אפשר גם להגיד שהספיחה ההידרופילית כי הגליצרול הוא פולרי וצמיג, כשהוא מיוצר על פני האנזים הוא נספח על ידי הליבז המקווה,
גם אפשר להגיד שאין מעבר מסה, מעבר המסה הוא חסום, כי כל החומרים לא יכולים לפנות דרך שכבת הגליצרול הזה. האנזים ממש מורכב בתוצר הזה, והסובסטרטים לא יכולים לעבור אליו. אפשר גם להגיד שהעלייה בצמיגות והנפילות בלחץ הם מאוד משפיעים על התוצר של הגליצרול. ואז בעצם מפה אנחנו יכולים להגיע לפתרון שלנו, שהוא לעשות את התהליך בתוך Packed Bed Reactor, בתוך ריאקטור של PBR, שמורכב, המערכת תהיה משלושה ריאקטורים שמחוברים ברציף, בין כל שניים מהם יש ממברנה, כמו שאנחנו יכולים לראות בזום B, שדרכה אנחנו יכולים להוציא את הגלייצרול, וככה נמשיך וייכנס לריאקטור השני רק השמן עם הביודיזל, ואז מהמעטפת מהממברנה שבין השני לשלישי אנחנו גם יוצאים גלייצרול, ואז נשאר בסוף עם הביודיזל שלנו ובניצולת מאוד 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 גבוהה, שהיא מגיעה לכמעט 92%. למערכת הזו יש לנו 4 פרמטרים מרכזיים שכולם חייבים להיות בחלונות האופטימליות שלהם בו זמנית כדי שהתהליך שלנו יעבוד. אחד מהם הוא הלחץ הטרנס-ממברלני. זהו הפרש הלחץ על פני הממברנה שמניע את חדירות הפרימית שלנו. השני הוא הטמפרטורה שהאופטימלית שלה צריכה להיות בין 37 עד 40 סלסיוס. פרמטר שלישי היא מהירות הזרימה, שזהו פרמטרים חשוב של האנטי זיהום שלנו, ופרמטר סופי הוא המשקל המולקולרי של ה-CO שאנחנו מייצרים, שהוא צריך להיות בין 150 עד 200 דלטון. תודה לכם על ההקשבה ובהצלחה בקורסים.